קודם כל שלום, אני מיה מי שלא מכיר אותי, עוד של קורמיאל, כי זה השם שלי כמובן. והיום אנחנו נתנו לעשות ולוג מה צריך לשים בטיפ של כיפור, זה הטיפ שבחרתי. ותקשיבו, תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה לכם ולוג טיסה, כי אולי אני טסה בסוכות. אז אם אני אטוס אני אעשה לכם ולוג טיסה, אם תבקשו, אם אני אטוס. טוב? אז בואו נתחיל מה צריך לשים. אני כבר אומרת שאני לא אשים את הבקבוק מים עכשיו, כי זה עוד כמה שעות כיפור. אז כדאי שהם יהיו קרים כבר. טוב, אני אתחיל במקרים שאם נקבל מכה, או בקיצור מפונים שנקבל מכה, או שמדפים מלכלכו אותנו וזה. מפתח לבית כמובן שחייב קרנות שגם כמבין. סבון, לתחותי רצתה שאני אביא. לקחתי. טוב, אז בואו נתחיל בחטיפים והמדקים שלנו. טוב, טלפון אבא שלי מחזק אותי לקחת, אני לא רוצה, תקשיבו שאני ממש לא רוצה לקחת, כי הוא מפחד שאני אעלם או משהו, אני לא רוצה, ואני לא אומרת גם להתקשר, תאמינו לי שאני, טוב, אני אקח את החטיפה שאחותי בחרה, הכנסתי את האוריו שהיא בחרה, אני בחרתי גם חטיפה, איפה החטיפה? אני לקחתי דוריטוס, כאילו גם מתחרטת, כי אני גם הולכת לחזקות ודוריטוס. על היום הראשון אני לוקחת את הסוכר היחדות, יש גם במתק הזה, זה לא ממש שני, אני לא יודעת מה לוקחת במש שני, אבל תדעו שאני לוקחת חטיפים וזה, כן לא יכולה להתעלם, כי אסור לי, כי תחילת כיפור. אוקיי, אז ניקח את הסוכר, קניתי 4 לי, לאחותי כמובן. לאחותי, לחברה שלי ולעוד חברה שלי, כאילו הם דודות, אז לקחתי 4. וקיצור, אז זה כל מה שנראה לי יותר ככה. ברור שגם יהיה לקחת מים בכל. אני חושבת שאני גם מכין לנו כוח שוקולד, אבל נראה מה יהיה. ואני לא מת לצלם כי אסור תיכנס כיפוש. טוב, ואם תרצו עוד ולוגים, תכתבו לי בתגובות. אני יודעת שכל הוולוגים שלי נמחקו והכל. וזה לא מה שאני יכולה להתחיל לעשות לכם. לא יודעת, כאילו אמא שלי מחקה לי אותם. אבל בסדר, אני עושה חדשים והכל, כי גם לא עשו לי טוב כל כך. תכתבו לי בתגובות אם תרצו ולוג טיסה. אם תכתבו לי בתגובות אפילו תגובה אחת, אני אעשה את זה, אני מבטיחה. רק שזה, אם אני אטוס, כי לא בטוח שאני טסה, טוב, אז ביוש.